כישור הזמן סובב לו. עידנים באים ועידנים חולפים, ומשאירים אחריהם זיכרונות שנעשים לאגדה. האגדה נמוגה והופכת למיתוס, ואף המיתוס נשכח עם הזמן, כשהעידן שהפיח ברוח חיים חוזר שוב. באחד העידנים יש הקוראים לו העידן השלישי, עידן שחלף לו מזמן, עידן שטרם בא. הרוח נשבה מעל הרי הערפל. הרוח לא הייתה התחלה. אין התחלות או קיצים לסיבובו של כישור הזמן. אך זו הייתה התחלה.